עצם השימוש במילה, במונח ספרדי בעברית הוא קצת בעייתי, בגלל שבעברית החדשה, בעברית המדוברת, הוא חל על כל מיני דברים. אנחנו אומרים, הרב הראשי הספרדי. אנחנו לא מתכוונים לרב הראשי של ספרד, אלא דווקא לרב הראשי של ישראל. אז איך הוא בדיוק הרב הראשי הספרדי? וחוץ מזה, הרב אמר, שהוא הרב הראשי הספרדי היום, הוא מרוקאי. ומי שהיה לפניו, הרב בקשידורון, הוא בכלל קורדי. אז איך בדיוק ספרדי? אז היום כשאנחנו אומרים בארץ ספרדי, אנחנו מתכוונים לשלושה דברים שונים. אנחנו מתכוונים גם לתושב ספרד, אנחנו מתכוונים גם למה שנקרא סאט, או ספרדי טהור, זאת אומרת יהודי ספרדי דובר לדינו, בן היישוב הישן, כי רוב יהודי היישוב הישן היו סאטים, ספרדים טהורים, ואנחנו מתכוונים גם ליהודים מזרחיים. אבל מאיפה בא הבלבול הזה? למה גם היהודים המזרחיים וגם הסאטים, שניהם נקראים ספרדים? אז בדיוק כמו, בדיוק כמו השאלה מי הוא יהודי, שהייתה עד לחילון, הייתה שאלה הלכתית מובהקת, וגם ליהודים, וגם למי שאינם יהודים היה ברור מי הוא יהודי, מה זאת אומרת מי הוא יהודי? מי שמתלבש כמו יהודי, מדבר כמו יהודי, מתפלל כמו יהודי, אוכל כמו יהודי, אז הוא יהודי. אבל המודרנה הביאה לידי אפשרות חדשה. בן אדם מתלבש כמו אחרים, ומדבר כמו אחרים, ואוכל כמו אחרים, והוא יהודי. למה זה רלוונטי בכלל? כי גם השאלה מי הוא ספרדי, או מי הוא יהודי ספרדי, בעצם שאלה הלכתית. התשובה לשאלה היא, מי שקיבל את ההלכה כפי שהיא נקבעה בספרד, ומי שקיבל נוסח התפילה כפי שהוא התקבע בספרד, הוא ספרדי, בלי כל קשר לשאלה אם אבות אבותיו אי פעם היו בספרד. אז מי שמתפלל נוסח תפילה ספרדי, גם אם הוא מקורדיסטן, היום בארץ הוא נקרא יהודי ספרדי. אחרי הבהרה לשונית כזאת, אז אני בעצם רוצה להגיד שמה שאני הולך להגיד, הולך להתרכז בעיקר בסאטים, ספרדים טהורים, יהודים ספרדים דוברי לדינו, שהם בעצם האשכנזים של המזרחיים, והמזרחיים של האשכנזים. מה זאת אומרת? הם קבוצת ביניים. הם גם אירופאים, אבל הם בדיוק מאותו האזור באירופה, שפעמיים היה בידי האסלאם. זאת אומרת, הקהילה הזאת, העדה הזאת, התודעה הזאת, הזהות הזאת נוצרה בספרד, אבל בעיקר בספרד המוסלמית, ואחר כך גם בספרד הנוצרית. ומספרד הם גורשו ב-1492, והם הגיעו לאזור הבלקנים, ובאזור הבלקנים הם ישבו באימפריה הטורקית, אבל באדמות שהיו משותפות, או בחבלי ארץ שהיו משותפים להם וליוונים, להם ולבולגרים, להם ולסרבים, להם ולבושניאקים, להם ולקרואטים, אומות מקומיות נוצריות. אז אחר כך, עם נפילתה והתפוררותה של האימפריה העות'מאנית, האומות הנוצריות האלה השתחררו והקימו מדינות לאום. היהודים הספרדים המשיכו להתגורר שם. אז הם חשופים גם לאסלאם וגם לאירופה. לכן הם המזרחיים שבקרב האשכנזים, והם האשכנזים שבקרב המזרחיים. אבל הקבוצה הזאת, מבחינה מספרית, אף פעם לא הייתה קבוצה דומיננטית. גם היום, היהודים הספרדים הם אולי 5% של האוכלוסייה היהודית הכלל עולמית. אז למה בכלל להתעסק בחוויה או בתפיסה העצמית או בזהות או בתודעה של קבוצה כל כך קטנה, כל כך בלתי משמעותית? היום בישראל 50, לא, נגיד 40% של התושבים היהודים הם אשכנזים, ו-40 הם מזרחיים. ואולי גם בישראל, 5-6% הם ספרדים דוברי לדינו. אז בישראל היום, לפחות 40% של האוכלוסייה הם ממוצא מזרחי, ולפחות 40% של האוכלוסייה הם ממוצא אשכנזי, ו5-6% של האוכלוסייה הם ממוצא ספרדי יהודי. אז נשאלת השאלה, למה בכלל להתעסק בקבוצה כל כך קטנה, כל כך לא דומיננטית?
למה בכלל להתמקד בחוויה המיוחדת שלהם, בתודעה המיוחדת שלהם, בזהות המיוחדת שלהם. התרומה שלהם לחברה הישראלית, א', התרומה שכבר קיימת, היא דיספרופורציונית למספרם. עובדה. היום בארץ אנחנו מדברים כולם עברית יהודית ספרדית. מה זאת אומרת? הרי אנחנו לא מדברים כמו אשכנזים, אנחנו לא מבטאים תו בלתי דגושה כסה, אנחנו לא מבטאים קמץ כמו או, הקיצר, אנחנו לא אומרים שבס, ואנחנו לא אומרים מצווס, ואנחנו לא אומרים תוירה, ואנחנו לא אומרים בר מצווה, ואנחנו לא אומרים ישיבה. ומצד שני, אנחנו גם לא מדברים עברית, לא מבטאים עברית כמו שמבטאים אותה יוצא המזרח. אז אנחנו היום בעברית החדשה לא מבחינים בין וט לוואו, בדיוק כמו שאנחנו לא מבחינים בין טט לטו לטאו, בדיוק כמו שאנחנו לא מבחינים בין ג' לרמל, בין ד' לד', בין כף לקוף. אז איך אנחנו מדברים? אנחנו מדברים בדיוק, בדיוק, בדיוק. כמו שדיברו היהודים הספרדים של היישוב הישן. כשהחליטו על חידוש השפה העברית, החליטו שכולם פה יכתבו כמו אשכנזים וידברו כמו ספרדים. אבל הכוונה היא, שוב, לספרדים טהורים, לסאטים, לבני היישוב הישן. אבל התרומה של פעם לחוד והתרומה העתיד שאני כוסף לה לחוד. יהדות אשכנז לא חיוותה מגע לא שלילי ולא חיובי עם האסלאם. לכן במסורת האשכנזית אין תקדים, לא חיובי ולא שלילי. הדרך שבה הישראלים רואים את האסלאם היא קשורה לעובדה שאנחנו בשיא, בעיצומו של הסכסוך הישראלי-ערבי והישראלי-פלסטיני. והתמונה מושפעת, או הדרך שבה אנחנו רואים את האסלאם מושפעת מהעובדה הזאת. עכשיו, היהודים הספרדים, ודווקא היהודים הספרדים דוברי הלדינו, בשני מקרים בהיסטוריה שלהם, פיתחו שיטה מאוד מיוחדת של שייכות למרחב אסלאמי יהודי משותף, התערות מוחלטת בתרבות משותפת, תוך כדי שמירה על זהות אתנית ודתית נפרדת. וזאת, קודם כל זה מודל חיובי, וזאת סטרטגיית הישרדות חיובית. וחבל שהמדינה הזאת, אחרי 60 שנות קיומה, עדיין אינה מסוגלת להתחבר לתקדים החיובי הזה, הקיים במסורת, המאפשר גם התערות בשטח ובמרחב, גם התערות בתרבות, וגם דיבור בגובה העיניים, מתוך תחושת שייכות לסביבה האסלאמית, שנגזר עלינו לחיות בתוכה ואיתה, וככל שנקדים להוליד או ללדת מודל חיובי, אז כך נתערה מהר יותר ונצליח מהר יותר. ולכן, עצם העובדה שמודל כזה כבר קיים, ואנחנו פשוט מתעצלים להתייחס אליו, היא גם מציירת וגם משמחת. היא מציירת בגלל שכמה מטומטם אפשר להיות, והיא משמחת בגלל שזה קיים, וכשנרצה, אז נוכל להשתמש בזה. עכשיו, הדבר הוא לא רלוונטי רק לישראל. במדינות המערב, זאת אומרת, גם באירופה וגם בארצות הברית, הקהילה האסלאמית, הקהילה המוסלמית, הולכת וגדלה ונהיית משמעותית יותר. והיהודים, גם באירופה, יצטרכו לעדכן את היחס שלהם לאסלאם. יצטרכו לשאול את עצמם אחת השאלות העיקריות של יהדות אירופה בעשורים הבאים. כיצד משתפים פעולה עם האסלאם? כיצד חיים עם המוסלמים? האם יש בהיסטוריה היהודית תקדימים חיוביים? האם אפשר לגייס את אותם התקדימים? האם קיימים מודלים? האם קיימות אסטרטגיות? מה הן?
גם בארצות הברית, הקהילה האסלאמית הולכת וגדלה, פחות מאשר באירופה, אבל גם שם היא יותר ויותר רלוונטית, וגם שם המודל הספרדי הוא רלוונטי ביותר. עכשיו, יתרה מזו, בארצות הברית, השפה הספרדית הופכת להיות השפה השנייה, וזה פונקציה של 50 שנה או 100 שנה, עד שהיא תהפוך להיות שפת דיבור של רוב אזרחיה של ארצות הברית. עצם העובדה שקיימת מוכנה שפה יהודית ספרדית, שאליה כבר תורגמו כל יצירות המופת של העם היהודי מאז ומתמיד, שקיימים בה מודלים לשוניים, ספרותיים, תרבותיים, מכניזמים תרבותיים של איך חיים ואיך פועלים ואיך שורדים ואיך מתפקדים בחברה מולטי אתנית ומולטי תרבותית ומולטי קונפסיונלית, אז העובדה הזאת יכולה לשמש את יהדות אמריקה בעיצוב מחדש. כמובן, אני לא סבור שקיימים הבדלים גנטיים, משמעותיים, חשובים, בין היהודים לגויים, או בין היהודים הספרדים ליהודים המזרחיים, או בין היהודים הספרדים ליהודים האשכנזים. היהודים הספרדים פשוט התפתחו בהקשר מסוים. לו האשכנזים היו מתפתחים שם, או לו המזרחים היו מתפתחים שם, אז הם היום היו הספרדים. ולו הספרדים היו מתפתחים בעיראק, אז הם היו מזרחים. ולו הם היו מתפתחים בפולין, אז הם היו אשכנזים. אבל בכל זאת, העובדה שהתרבות הזאת התפתחה בהקשר תרבותי מאוד מסוים, שהוא הרבה יותר דומה להקשרים, או להקשר שבו פועלים היהודים בכל מקום בעולם היום, היא מאוד רלוונטית. היהודים הספרדים אף פעם לא היו קבוצת מיעוט יחידה. בספרד המוסלמית הם חיו יחד עם הנוצרים ועם המוסלמים. בספרד הנוצרית, לפני שהם גורשו, הם חיו יחד עם הספרדים הנוצרים והספרדים המוסלמים. כשהם גורשו מספרד ב-1492, הם הגיעו לאזור הבלקנים, לאזור מזרח התיכון, ושוב השתבצו בקהילות מולטי-אתניות ומולטי-דתיות. או רב-אתניות ורב-דתיות. צריך להבין שאירופה, שהיום מתגנדרת במסורת סבלנות, היא לא הייתה סבלנית במיוחד עד למהפכה הצרפתית. כל אותם האזורים או השטחים המוסלמים שנכבשו או נכבשו מחדש בידי האירופאים, המוסלמים מיד נזרקו מהם או שנוצרו בכוח. המסגדים הפכו לכנסיות או שנהרסו. לא היה מקום באירופה הקתולית אפילו לנוצרים אורתודוקסיים. גם כשהכנסייה הקתולית התחלקה מבפנים לכנסייה פרוטסטנטית ולכנסייה קתולית, החלוקה הייתה טוטלית. דהיינו, אם המלך החליט שהוא נשאר קתולי, אז כל האזרחים, כל הנתינים שלו, היו חייבים להישאר קתולים. ומי שעבר לפרוטסטנטיזם פשוט נרצח. בדם קר. וכנה לגבי המלכים שהחליטו ללכת על האופציה הפרוטסטנטית. כל האזרחים שלהם, או כל הנתינים שלהם, חויבו להיות פרוטסטנטים. ומי שלא, אחד דינו להיהרג. אז מאיפה היהודים בכלל באירופה הבלתי סובלנית הזאת? הם הובו בעיקר כדי לפתור בעיה כלכלית שהייתה. הכנסייה הקתולית / הכנסייה הפרוטסטנטית אוסרת על מכלול נתיניה או חבריה או מאמיניה לעסוק בעניינים מוניטריים. זאת אומרת, בעיקר בהלוואת כספים בריבית. כמובן שהמנהיגות החילונית אמרה שהבעיה תימצא, כי מדינה לא יכולה להתקיים בלי שירותים בנקאיים. אז הם פשוט דרשו מהכנסייה ליצור פתרון יצירתי. ואיכשהו, בין הכנסייה לאצולה החילונית, נוצר או נולד הפתרון של ייבוא היהודים כדי
להעניק שירותים, לעשות פשוט את, ה, את, ה, את המלאכה המלוכלכת שהיא אסורה על מכלול הנוצרים באירופה. אבל בתמורה נאסר על היהודים לעסוק במקצועות אחרים. נאסר עליהם להחזיק בקרקעות, לעסוק בחקלאות. כל מיני מקצועות חופשיים סגרו את שעריהם, הגילדות סגרו את שעריהם בפני היהודים. ואז היהודים בעצם יכלו להתפרנס רק בעיקר מהמסחר ושירותים בנקאיים. קבוצת מיעוט שהיא התגלמות האחרות, או התגלמות השוני, היא מפתחת דרכי הישרדות, או אסטרטגיות הישרדות שונות. למשל, passive resistance, מה שנקרא. כי במקרה של תגובה אקטיבית, הקהילה הזאת אמורה להיחסל. אבל במקרה של תגובה פסיבית, החלק שורדים. מצד שני, כשהגענו לאמנציפציה, וכשהיהודים האשכנזים שוחררו מהגטאות, אז הם פשוט כבשו את אירופה, כבשו את העולם. בקרב הספרדים, הם מעולם לא, מצד אחד הם מעולם לא היו בגטאות, הם מעולם לא נדחקו לשוליים, הם מעולם נתפסו כהתגלמות האחרות, הם היו אחר, אחד מן האחרים הרבים. זאת אומרת, יש מדינה אסלאמית ששולטים בה המוסלמים, אבל יש כל מיני קבוצות מיעוט, אתניות ודתיות, שהן לא נמנות על הדת השלטת. היום בעצם, כשמכלול היהודים בעולם חיים ומתפקדים בתרבות פתוחה, של שוק רעיונות חופשי ופתוח, של תחרות של תרבויות שונות ומערכות ושיטות שונות, שכולן נאבקות על ליבו של כל אחד ואחד, של כל אחת ואחת, אז ייתכן מאוד שהאסטרטגיה המיוחדת שפיתחו את היהודים הספרדים, גם באנדלוסיה וגם באימפריה העותמנית, של דרך המלך, של הדרך האמצעית, בין ההסתגרות, שהם פסלו אותה, לבין ההתבוללות, שהם פסלו אותה. הדרך שבה אתה מייצר תרבות שהיא שייכת גם לתרבות הכללית, והיא גם מחזקת את זהותך, אתה, ייתכן שהיא מאוד רלוונטית. והיא בהחלט רלוונטית לעניין הסכסוך הפוליטי. תודה.